תשפ"ו, 17 בתמוז. וכולנו יודעים שהפרשה שלנו מתחילה בסיפור של הקנאות, סוף פרשת בלק, שויבוא אחאב איש ישראל אל הקובה וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל קובתה ותעצר המגפה מעל בני ישראל. פנחס עושה את המעשה שנראה בעינינו הכי לא של שלום, הכי לא של אחווה, לא של אהבה, לא של רעות, ככה זה נראה. ואז אומרת לנו התורה בתחילת פרשת פנחס, תדע לך, וידבר אדוני אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנות קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. אוי ואבוי אם פנחס לא היה עושה את מה שהוא עשה. במה שהוא עשה הוא הציל את עם ישראל. ולכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. התורה נותנת לו, איך אומרים? הכל. למה? תחת אשר קינה לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. זאת אומרת שהמעשה שנתפס בינינו כהרס, כרצח, כחורבן, כקיצוני, כפנאטי, פתאום התורה באה ואומרת לך, תשמע, בזה הוא הציל את עם ישראל, בזה שהוא השיב את חמתי. בואו נראה בעזרת השם בסייעתא דשמיא כמה דברים קצת יותר עמוקים בזה. קודם כל, השבוע היה ההילולה של האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש אומר שכשהקדוש ברוך הוא נותן לו את זה במתנה, מה החיסרון של מתנה? לכאורה, עדיף מחילה, כאילו שתמחה לו את התפקיד, שתשאיר אותו אצלו, שלא תיתן לו. כי במתנה אני צריך לעשות קניין. במתנה יכולים לערער על המתנה. חיסרון שלישי במתנה זה שזה חידוש, ואין לך בו אלא חידושו. זאת אומרת שלא יהיה אחר כך המשכיות למתנה הזאת. אומר האור החיים, בזה שהקדוש ברוך הוא אומר, לכן אמור לו, הנני נותן לו את בריתי שלום, זאת אומרת, והייתה לו ולזרעו, הקדוש ברוך הוא פותר את כל הטענות האלה אחת אחרי השנייה. אני נותן לו. נתינה מהקדוש ברוך הוא, ומתנה שאי אפשר לערער עליה. זה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. ואין לך בו אלא חידושו, אין בעיה. גם הבנים שלו וגם הנינים שלו, הם גם יהיו כהנים מכוח המתנה הזאת. זאת אומרת שזו מתנה מתמשכת. וכל זה למה? ומה זכה פנחס? שימו לב למשהו מאוד מאוד יפה. פנחס הרי לא היה כהן עד לרגע זה. ככה מביא האור החיים, ככה מביאים כל המפורשים, נכון? ידוע. פה הוא קיבל את הכהונה. אני הייתי מבין שאהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום ומחזיר, שלא יתגרש חלילה איש מאשתו, והיו אלפי ילדים בעם ישראל שהיו נקראים אהרון על שמו, על זה שהוא החזיר את הוריהם, אז זה באמת קשור לעניין הזה של כהונה. כי כל המטרה של כהונה היא שלום. דיברנו על זה בהרחבה בעבר, ונזכיר את זה ככה בתמצות, כי זה יסוד קריטי שיוצא מהבן יהוידע, יסוד ממש חשוב. הרי כאשר דוד המלך רצה לבנות את בית המקדש ואמר לו, קודשא בריחו, לא אתה תבנה, שלמה בנך יבנה. אתה לא תבנה. הבן שלך שלמה יבנה. למה? יש לך דם על הידיים, אתה הורג, מה לעשות? בית מקדש נועד להאריך חיי אדם. ולכן לא תניף ברזל על מזבחי, מה שמקצר חיי אדם, לא יכול לעלות לבית המקדש. אבל זה רק תירוץ, כמו המטלה של משה רבנו שלא ייכנס לארץ בגלל מי מריבה, כיוון שקודשא בריך הוא לא רצה שדוד המלך יבנה את הבית, כי אילולא דוד המלך היה בונה את בית המקדש, הוא לא היה ניתן להיחרב, ולא היה פה אפשרות של קילה חמתו על העצים ועל האבנים, וחס ושלום הייתה מגיעה כליה לעם ישראל. אז זה רק המטלה ותירוץ למה לא לאפשר לדוד לבנות את בית המקדש. אבל דוד אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לחפור את השיטים של המזבח, אני יכול? יכול. דוד חופר את השיטים של המזבח, הוא מגיע לתהום. שם הגמרא מספרת שיש שם איזה אבן קטנה שאומרת לו, בששת ימי בראשית הקדוש ברוך הוא שם אותי פה. אני הפקק של האמבטיה. אני סוגרת את התהום. אל תיגע בי. דוד המלך לא מקשיב לאבן. למה? צריך להגיע לתהום. השיטים של המזבח צריך להגיע עד לתהום. יגיע לתהום.
הוא מסלק את האבן הזאת והתהום מתחיל להציף את כל העולם. דוד המלך רואה שהעולם הולך להיחרב. זה יהיה צונאמי שימחוק את הגלובוס, יהיה פה מבול. אז הוא שואל אם יש כאן מישהו שיודע. האם מותר לכתוב שם השם על המים? ולכתוב אותו על החרס ולזרוק אותו למים. אז השם הזה יימחק, שם המפורש, מהמים. לגרום לו בגרומל, יימחק לשם השם של 72 אותיות, אבל בשביל להציל את כל העולם, יש פה מישהו שיודע? אף אחד לא ענה. יש דעה שדוד המלך ידע את ההלכה, אבל הוא לא רצה להורות בפני רבו. אחיתופל, אז הוא שתק. ואז אומר, אם יש פה מישהו שלא יודע והוא לא אומר, יחנק בגרונו. אז אחיתופל נסע קל וחומר בעצמו ואמר, ומה להשכין שלום בין איש לאישה, אמרה התורה תמחוק את שם השם שנכתב בקדושה על המים, ואתה לוקח את פרשת סוטה ואתה כותב אותה על הקלף. ובעוד האותיות עדיין לחות אתה לוקח מים, ושופך על הקלף, וממחה את האותיות הכתובות של פרשת סוטה לתוך המים האלה, ועם המים האלה אתה משקה את אותה אישה. בעצם היא שותה כוס מים שהדיו של פרשת סוטה שכתובה בפנים. אבל עם כל הכבוד והערכה, יש שם י' כו' שמחקת. איך עשית את זה? להשכין שלום בין איש לאישה. כל סופר סתם מתחיל יודע שאם יש לו תקלה עם י' כו' בספר תורה כמובן, במזוזה זה לא נפקא מינה בדרך כלל, אז הוא צריך לקחת את זה למומחה שיודע לקדור, שיודע לקלף לו את זה בשלמות. לא יכול למחוק י' כו'. אבל בשביל שהיא קשרה על הצד שהיא טהורה, להחזיר אותה לבעלה, להשכין שלום בינה לבין בעלה, תמחוק שם השם. מה יהיה אם להשכין שלום בין כל העולם כולו אומר אחיתופל? אז ודאי שאפשר למחוק שם השם. הוא עושה את הקל וחומר הזה אחר כך או שהוא ידע אותו לפני כן? הוא עושה אותו תוך כדי דיבור. כך אומרת הגמרא. זה לא מפורש. אגב, אתם זוכרים ששבוע שעבר דיברנו על זה שאחיתופל לא התקבלה עצתו אמרו לחושי הערכי עם אבשלום והוא התאבד, איך הוא התאבד? בלה אבן ונחנק. בגלל הכללה של דוד המלך, שמתקיימת אפילו על חינם. אז זה אומר שהוא ידע לפני כן, הוא לא רוצה לגלות. הוא ענה תשובה. ובכל זאת הוא נחנק בגרונו. כי קללת חכם מתקיימת אפילו על חינם, אפילו על תנאי. כי דוד המלך אמר, אם מישהו יודע ולא יגיד, והוא ידע וענה, אז למה הוא אחר כך נגרם לו שהוא נחנק בגרונו? ככה דוד המלך אמר, שגגה יוצא מפי השליט. מה? קל וחומר לא כזה... אליה לא מבין את הקל וחומר. ואני צודק, אני גם לא מבין את הקל וחומר. זה לא שם משמע. לא, חשבתי שאתה שואל משהו אחר. אתה שואל שזה 72 אותיות הוא י' כו'? למה? זה 72. זה שם של הקדוש ברוך הוא וזה שם של הקדוש ברוך הוא, נכון? זה שם שלא, אף אחד לא יודע. נכון, אבל נכון שזה שם יותר קדוש, יותר חמור, אבל אתה מסכים איתי שעדיין זה שם וזה שם. למחות שם השם זה הרעיון. אז שוב, אני חושב שאמרתי את זה פה בעבר, בטוח שאמרתי, אני לא זוכר מתי, אבל זה חשוב לחזור על זה, אפילו שזה פחות מהנושא של היום. הוא קשור, אבל זה פחות מהעניין. כי גם אם מי ששמע יחזור וישמע זה חשוב, והלך אז כמה וכמה אם יש פה מישהו שלא שמע. שואל הבן יהוידע שאלה $1,000,000, לא הבנתי. מה הקשר שלום, תגיד לי, אתה צוחק עליי? צונאמי הולך למחוק את כל היקום. מה הקשר שלום? פיקוח נפש, מה אתה רוצה? מה זה להשכין שלום בין כל העולם? מה זה שלום? איפה מתבטא המילה שלום? ואיפה נעלם פיקוח נפש? אתה צריך קל וחומר? אתה לא חושב שעכשיו העולם הולך להימחק? או חלקים נרחבים ממנו? לא ברור מה התהום הזה הולך לעשות. אלא מה מחדש הבן יהוידע זה חידוש מבהיל. יש 3 עבירות חמורות שמי יהרג ואל יעבור, כולנו יודעים, עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות. חילול השם, קובע בן יהוידע, זה סניף של עבודה זרה. כי מה זה עבודה זרה בעצם? מה זה עבודה זרה? מה זה עבודה זרה? התכחשות. מה? התכחשות שהשם שולט. היסוד של עבודה זרה, זה חילול השם. בזה שאתה לא הולך אחרי הקדוש ברוך הוא, הולך אחרי אלוהים אחרים. זה חילול השם, עבודה זרה. כל עבירה היא חילול השם. נכון, אבל פה אתה מחליף לגמרי את כל הקדוש ברוך הוא, כביכול. כל עבירה, אתה חוטא במשהו נגד קודשא בריך הוא. אתה לא קוראת את כל הענף. בעבודה זרה אתה חותך הכל. ממילא יוצא שאם זה חילול השם, מה חילול השם? עבודה זרה.
ועבודה זרה זה חילול השם. פיקוח נפש לא מתיר חילול השם. אז למחות שם המפורש, לכתוב אותו על חרס ולזרוק את החרס הזה למים, גם אם יחרב כל העולם, אסור לי, לא עוזר לי העניין של חילול השם ופיקוח נפש. לא עוזר, זה לא... מה? מה יהרג ואל יעבור? נכון, יהרג ואל יעבור. אז אין מה לעשות. לכן הוא לא יכל להגיד, תקשיב אדוני, פיקוח נפש זה מותר. אז מה צריך? למצוא משהו אחר. קידוש השם. אומר הרמב"ם שהתשובה היחידה שאפשר לעשות לחילול השם זה תשובת המשכן. נווה אומר, במה שעבית, במה שקלקלת, תתקן בהפוך על הפוך. ממילא יוצא עם ככה, שלהשכין שלום בין איש לאשתו שהתורה התירה, זה קידוש השם. אז בגלל שזה קידוש השם, זה הדבר היחיד שיכול להתיר לי חילול השם של מחיקת שם השם על המים. ממילא גם פה אותו דבר. מה קידוש השם פה? להשכין שלום בין מי למי. מה זה בין כל העולם כולו? להשכין שלום בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. התפקיד והייעוד והמטרה של המזבח זה קירוב ליבותיהם של ישראל לאביהם שבשמיים. כאשר יהודי עושה חטא, הוא מתלכלך, הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא. הוא מביא קורבן, הוא מתכפר, הוא מתקרב חזרה לקדוש ברוך הוא. זה קידוש השם. ממילא זה שלום. אתה מבין שלאכן המזבח היה מוריד דמעות על איש שמגרש את אשתו הראשונה? למה? כי התפקיד של המזבח זה להביא שלום לעולם. ופה הוא רואה שיש מחלוקת ופירוד והפך השלום. לכן המזבח הוא זה שבוכה. לכן להשכין שלום בכל העולם כולו, היסוד של זה מזבח, וזה מה שעושה דוד כשהוא חופר את השיטים. וזה יתיר מה שפיקוח נפש לא יתיר. מה יצא מפה יסוד מבהיל מהבני הידע הזה, מאמר מוסגר שלא נתפס. הוא חסם את השיטים רק כדי לבנות מזבח, לא כדי להציל את העולם? להבין את זה קצת? מה? מישהו הוא חסם את חסם את השיטים, כאילו, כשם שם השם כדי לבנות מזבח ולא כדי להציל את כל העולם? כן. כן. זה לא הייתה מטרתו להציל את לא העולם. מטרתו להציל את כל העולם, יפה, מרים. כי אם לא, תשאיר. אם מטרתו להציל את כל העולם, אז נחרב העולם. אז תלך על פיקוח נפש, מה הקשר לשלום? איפה שלום נכנס? שלום זה המזבח. המזבח הוא משכין שלום בליבותיהם של אביהם. אבל שים לב מה יוצא מכאן. הוא צריך להגיע לקידוש השם, אז למה כל הסיפור הזה? אין קידוש השם יותר מאשר שכל העולם רואה שעומד להיחרב פה העולם ואני מוחק. למה כל ה... זה לא נקרא קידוש השם, זה מויפס, זה יפה, אבל זה לא, זה איך אומרים? זה הקידוש השם, כל העולם אומר להיחבר, לעשות נס, זה קידוש השם, אבל אתה יודע, זה לא, איך אומרים, לקידוש השם יש הרבה רבדים. יש יהודי שנהרג בגלל שיהודי זה קידוש השם, יש יהודי שמסר נפש על יהדותו, זה קידוש השם ברמה הרבה יותר גבוהה. יש כל מיני דברים, אז גם פה, קידוש השם לעשות כזה נס, אז כל נס הוא קידוש השם. אז מה השאלה בכלל? לא, צריך שיהיה פה משהו. אגב, תראו מה יוצא פה בין איש לאשתו. אם אתה אומר שמשהו ברמה של פיקוח נפש לא יתיר לי למחוק י' כ' ו' כ', אבל בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו כן מותר לי, כי זה קידוש השם. תבין איזה קידוש השם יש אם אתה עכשיו משהו לא מוצא חן בעיניך בבית, ואתה החלטת שזה הזמן, הגענו לתאריך ההוא שמדינת ישראל אמרה שהיא תגיב בהתאם בזמן ובזה שתמצא לנכון, הגיע הרגע. הגעת למסקנה שעכשיו זאת הנקודה, שזה עכשיו צריך להגיב. פה זה הזמן וזה המקום וזה... אבל שנייה, רגע. אתה חושב שאם אתה לא עושה את זה, לא בגלל שמגיע לה או לא מגיע לה, אם היא בסדר או לא בסדר, אני לא עושה את זה, אתה יודע למה? כי אני רוצה לעשות קידוש השם. ואני עושה קידוש השם. במה? בזה שאני משכין שלום בתוך הבית שלי פנימה. מי אמר לך שזה קידוש השם? מותר למחוק י' כ' ו' כ' בשביל זה. ומזה למדו שאפשר למחוק שם המפורש בשביל להשכין שלום. ואם לא זה, לא היה אפשר לעשות את זה. אתה מבין איזה קידוש השם אתה עושה בפעולה הצטמית והפשוטה שלך? וזה שאתה סך הכל עושה שלום בתוך הבית שלך. זה קידוש השם ברמה כזאת גדולה, זה יסוד עצוב ומבהיל שיוצא מהעניין הזה שדוד המלך קרא את השיטים של המזבח. בכל אופן, נחזור לעניין שלנו.
אחרי שאנחנו מבינים את זה, אנחנו גם מבינים למה אהרון הכהן נבחר להיות כהן גדול, כי עם כל המטרה של בית המקדש ושל מזבח בית השם, זה לקרב את ליבותיהם של ישראל לאביהם שבשמיים. יוצא שהטופ של התפקיד של כהן זה להשכין שלום, כי הוא זה שאמרו לקרב. ופה אנחנו רואים משהו לכאורה הפוך, שמי שמקנה קנאת השם, מי שהורג, מי שמרחיק את החוטאים, הוא זה שנבחר להיות כהן, והוא גם מקבל בריתי שלום. איפה השלום טמון פה? היום התפיסה שרווחת בעולם, חס ושלום, חושבים שהילל הזקן, נשיא ישראל, קודש קודשים, שאין לנו הבנה באפס קצהו, חושבים שהוא היה איזה מתירן, מקל, נעים לציבור, כזה, איך אומרים? רב ליברלי, פופולרי, כזה שהולך לקראת חס ושלום, זה לא היה סגנון. אומרים לך תהיה בית הלל, כביכול הם היו בשיטה של בוא נקל מה שאפשר להקל. ודאי שלא. הם סברו שככה ההלכה וככה יצאה ההלכה. ולכן חושבים מה זה רב שמרבה שלום? איך מרבים שלום? מבטרים, מותר, לא נורא. אל תגיד להם שאסור, תגיד להם שאסור, הם תעצבנו, הם תעצבנו, אז תעשה מחלוקת. אז תהיה נעים, תהיה, איך אומרים, ראיתי פעם סיפור שמביא הרב לוינשטיין, שהיה איזה מקום הייתה התלבטות בין כמה רבנים במי לבחור לרב של אותה קהילה. אז הביאו איזה 2-3 רבנים שהתלבטו ביניהם, וכל אחד מהם נתן דרשה, ובסופו הציבור, הקהל צריך, איך אומרים, להחליט סופית במי הם בוחרים לרב. טוב, הרב הראשון נתן דרשה מופלאה, השני גם כן נתן דרשה מדהימה, הגיע הרב השלישי, אמר להם, תקשיבו טוב ריבונו של רבותיי, תראו איזה צרות קורות בדור האחרון, התחיל למנות את כל הצרות, את כל הפיגועים, את כל האסונות, את כל מה שמתרחש. הוא אומר להם, תקשיבו, עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לרקוד ביחד לכבוד הקדוש ברוך הוא, בשביל להודות לו על כל מה שהניסים והנפלאות וכו', וכולם יצאו בריקוד. בקיצור, וכמובן שהרב השלישי נבחר. למה? פשוט. האנשים חשבו שהוא הולך לדרוש מהם המון. יש פיגועים, יש אסונות, יש דברים. כל ההקדמה הזאת זה הקדמה לחשבון. צ'ק שמוגש לך לפירעון. לכן עכשיו בואו נתחזק ובואו נקבל לעצמנו א', ב', ג'. פתאום הרב אומר להם, אז בואו נרקוד. איזה רב חמוד. כולם רוצים אותו. למה? עם כזה לחץ וכזו הקדמה, ובסוף זה המחיר שאנחנו צריכים לשלם, אז בשמחה. ממילא, יוצא שיש נטייה לקחת את זה שהוא כאילו נוח לציבור. ברמה הלכתית אני מדבר. זה בדיוק הפוך אתה רואה כאן. פנחס, שהוא היה סמל הקנאות ומה שהוא עשה, הוא זה שבסוף גלגל והביא את מה? את השלום. איך? כי יש הבדל בין דעת בני אדם לדעת עליון, זה ודאי. אבל איך זה מתבטא אצלנו? בדעת בני אדם אנחנו חושבים ששלום זה ויתור בכל מחיר. העיקר, גדול השלום. פלוני רוצה לרצוח את פלוני, אל תריב איתו, תן לו להרוג אותו. מה, תעשה איתו מחלוקת, שלא יהרוג אותו? עזוב, אל תעשה מחלוקת. תן לו לרצוח אותו בשקט, וזהו. ודאי שזה מגוחך, זה משפט לא הגיוני. אתה מבין שעם כל הכבוד והערכה לשלום, חלק מהשלום זה לפעמים לעשות דברים שהם לא נראים כשלום, אבל הם באמת העומק של השלום. מה לעשות? אתה עכשיו רואה שיקור, הולך, מתנדד מצד לצד, רץ לאוטו שלו, ואתה תופס אותו בכל הכוח, אתה לא נוהג ככה, זה מסוכן, הוא מתחיל להריב איתך, משוגע, תעזוב אותי, מה אתה תגיד לי מה לעשות? אתה אומר, אני מזמין לך משטרה, תיזהר. מה אתה משוגע, תעזוב אותי, תן לי לנסוע. לכאורה, למה אתה איש מחלוקת? תהיה איש של שלום. תגיד לו, סע לחיים טובים מול שלום, פתח לו את הדלת של הרכב, תחייך מקיר לקיר, למה אתה רע? התשובה היא שאתה מבין שזה לא באמת שלום. והוא בעצמו אחר כך יכעס עליך. איך לא מנעת ממני לעשות את השטות הזאת? לא משנה כמה
כעסתי עליך וקיללתי אותך וצעקתי עליך באותו רגע, זאת לא באמת הייתה המטרה האמיתית. במילים אחרות, זה שמנע מאותו שיכור בכוח, השכיב אותו על הכביש, החזיק אותו, לא נתן לו לעלות לרכב, הוא איש של שלום. אפילו שבאותו סיטואציה הוא נראה איש של מחלוקת, איש של מריבה. כי שפי לסייפא דקרא, אתה צריך לראות מה התוצאה הסופית. שפנחס מקנא קנאת השם והוא משיב את חמתו של הקדוש ברוך הוא מעל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, ולא חיליתי. יכל להגיע למצב של כזה קטרוג, שהקדוש ברוך הוא היה חס ושלום מכלה את עם ישראל. אתה מבין מה זה אומר? הכילוי הזה נמנע בזכות מי? בזכות פנחס. אז נכון שהמעשה היה נראה לנו לא טוב. רופא מנתח, כירורג, הוא איש של שלום או איש של מלחמה? הוא חותך בבשר החי. הוא לוקח תיאורים מפחידים. לא עליכם שאף אחד לא יחווה. אבל זה לא רק סכינים. זה מסורים חשמליים, זה לנסר עצמות, זה ניתוח בשביל להגיע לנקודה מסוימת. זה ממש קצבייה. ואת כל זה הוא עושה, והוא איש של שלום. לכאורה הוא איש של דם. ושל, לא יודע, קניבליזם הכי קשה. ככה לחתוך ולחרות ולחצוב בבשר ובעצמות. ואז להגיע לאיזה נקודה, וגם שם לחתוך ולצרוב ולשרוף. אלה שכלי דם לא ייפתחו, אז צריך לצרוב אותם, והכל בשר חרוך, ומראות וריחות שלא מעל מעדן. וכל זה איש של שלום. הבן אדם הזה מביא חיים לעולם. הוא מרפא את החולה. אבל אם אתה תסתכל על הדרך, אתה תזדעזע ממנו. זה פנחס. הוא ריפא את העם ישראל. הדרך הייתה לא פשוטה. הניתוח היה כואב. ודאי. אבל אין מה לעשות. זה השלום, ככה מביאים את השלום. שלום זה לא רחמנות נאיבית. זה מבט מההתחלה ועד הסוף. כמה אני הולך להועיל. ופנחס, מה? קודם הרב מסביר שצריך, כאילו שהיה מותר למחוק את שם השם בשביל השלום. נכון. עכשיו זה הפוך, שלא הכל עושים בשביל השלום. כאילו זה לא עד כדי כך. נראה שואל שאלה טובה. קודם ראינו שמותר אפילו למחוק שם השם בשביל השלום, ופה אתה רואה שלא הכל עושים בשביל השלום. אבל שים לב טוב, אם תיגע במפתח שעכשיו אנחנו מדברים עליו, זה מיישר קו. מה המטרה הסופית? מה יוצא מזה בסוף? קידוש השם וחילול השם. שוב, אם המעשה שהוא לא, כמו שאתה אומר, שהוא לא, אנחנו לא מוכנים לוותר עליו בשביל השלום, כי בסוף יוצא ממנו אי שלום, חילול השם. בלהשכין שלום בין איש לאשתו, בסוף מה יוצא מזה? שלום. זאת אומרת, המטרה הסופית היא קידוש השם. אז ממילא, השורה התחתונה בסוף תמיד צריכה להיות של שלום וקידוש השם. אז פנחס, בגלל שהוא עושה את זה, אז הוא נהיה ראוי להשכין שלום בין ליבותיהם של ישראל לאביהם שבשמיים, וזה שהוא השכין שלום במעשה של הקנאות הזאת. לכן עכשיו הוא יכול להמשיך לעשות את התפקיד ואת העבודה הזאת ככהן גדול. יש גמרא מאוד מעניינת. הגמרא אומרת בחולין קל"ד עמוד ב'. אומרת הגמרא ככה, הדורשי חמורות היו אומרים, הזרוע כנגד היד. הכהנים קיבלו מתנה, אחד מ-24 מתנות כהונה, קיבלו הכהנים את הזרוע לחיים וקיבה. למה הם יקבלו דווקא את זה? מה מיוחד בזרוע לחיים וקיבה? מי זה דורשי חמורות? הם היו דורשים, אומר רש"י, מקראות הסתומים. ובגלל זה הוא אומר מה שנותנים לכהן, יד כנגד ידו של פנחס. זרוע זה כנגד היד של פנחס, אומרת הגמרא. שהיא החזיקה את הרומח לדקור את זמרי בן סלו וכוסבי בצור. לחיים, ויעמוד פנחס ויפלל. הרי הכהן מקבל לא רק את הלחיים, הוא מקבל גם את הלשון. את כל המערכת של בית הבליעה. זה כנגד ויעמוד פנחס ויפלל. וקיבה, וידקור את האישה אל קובתה. אז התפארת יעקב שואל במקום, סליחה, אבל זה לא אותה קיבה. אתה נותן לו את הקיבה כפשוטו. ופה הוא דקר את האישה אל קובתה, אומר רש"י שהוא מביא מחז"ל, שהוא כיוון כנגד מקום זכרותו של האיש ונקבותה של האישה, שבמקום שהם חטאו, שם הוא דקר אותם.
אז אתה נותן לכהן את הקיבה כנגד ויתקור אל קובתה. אז הוא באמת מתרץ שגנאי הוא לתת לכהנים את אותו מקום. אז אתה לא יכול לתת פיזית את אותו מקום שזה גנאי, אז אתה לפחות משתמש בשם דומה. שהדמיון של השם הוא זה, אם לא בזרוע ובעלי חיים. אני יכול לתת פיזית את אותו מקום, אז אני נותן את אותו מקום פיזית. אבל בקיבה שאני לא יכול, כי זה גנאי לתת את זה, אז לפחות אני דואג שהשם יהיה זהה. בכל אופן אנחנו רואים שהכהנים מקבלים את המתנה של הזרוע לחיים וקיבה כתוצאה מהקנאות של פנחס, כתוצאה מהמעשה שהוא עשה. אבל שימו לב טוב, יש גמרא נוספת. עכשיו, יש גמרא נוספת, לכן אני נותן לו את בריתי שלום. יש גמרא נוספת בחולין, בדף מ"ט עמוד ב'. הגמרא אומרת ככה. שימו לב. אנחנו נתחיל ממ"ט עמוד א', אחר כך נעבור למ"ט עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק בר נחמני, אמר רבי הושעיה, חלב שעל גבי קיבה, כהנים נהגו בו יותר כרבי ישמעאל, שאמר משום אבותיו, וסימנך, ישמעאל כהנא, מסייע כהנא. יש מחלוקת, אולי נקדים קצת עכשיו זה גם בדף היומי פחות או יותר. יש כמה חלבים שאסורים בבהמה, ויש מחלוקת לגבי חלק מהם. יש לבהמה את בית הכוסות, לאחר מכן מגיע היותרת, שזה בעצם הקרב, זה הקרב. לאחר מכן יש לנו את האמסס, ואז אנחנו מגיעים למה שעוטף את הקיבה, בעצם, שזה הקיבה. עד כאן הכל בסדר, שזה הקיבה היא כמו קשת כזאת שנמצאת מעל האמסס. שבעצם מה זה האמסס? לבהמה יש קיבה כפולה. מה זה אומר? כל בעל חי טהור מעלה גרה. איך הוא יכול לעלות גרה? אתה בלעת את האוכל, אתה יכול לעלות אותו בחזרה ולבלוע? לא. האוכל נכנס לתוך הקיבה, והוא נסגר שם, והוא מתחיל להתעכל. אגב, במאמר המוסגר, מה קורה אם הקיבה לא נסגרת כמו שצריך? אז חס ושלום, אלה שסובלים מצרבת, זה בגלל שיש להם בעיה בפקק של הקיבה. הרי הקיבה היא תנסה לדמיין כמו כדור עגול כזה, שיש לו פקק אוטומטי. וברגע שאתה אוכל, אז המכסה הזה נפתח, האוכל יורד והוא נסגר. אתה בולע עוד משהו, נפתח, נסגר. ככה כל הזמן. הוא יודע לבד מתי הוא צריך להיפתח, להיסגר, בהשגחה פרטית שהקדוש ברוך הוא הטביע חוכמה עצומה בגוף האדם. לפעמים יש תקלה והמכסה לא נסגר כמו שצריך. וברגע שהקיבה מתחילה לעכל את האוכל, החומצות של הקיבה יש להם ממש תרכובת מאוד מאוד קטלנית ומסוכנת מבחינת החריפות שלה. אם היית לוקח טיפות מהחומצה של הקיבה של הבן אדם ומטפטף לו על היד, יהיה לו חורים ביד. זה ינקוב לו ממש חורים בבשר. ברוך עשה נס מיוחד שהאור של הקיבה הוא חסין כנגד החומצה החריפה הזאת שמעכלת את האוכל. ממילא רק העדים של החומצה שעולים במעלה הוושט בחזרה לכיוון הגרון הם אלה שצורבים את נשמתו וגורמים לו להרגשה הזאת. אגב, הכדורים שלוקחים להקלה בצרבת הם לא עושים הרבה, הם סך הכל מפרקים את העדים של החומציות שנמצאים בדרך, אבל הם לא פותרים את הבעיה לסגור את המכסה כמו שצריך. אז זה כל אחד, ואם חס ושלום הוא סובל מזה בצורה כרונית, יראה איך לטפל בזה בצורה מקצועית, יש לזה כל מיני דרכים. המאכלים שומניים מגבירים את זה מהסיבה הפשוטה שהשמן צף על הקיבה והוא לא נותן למכסה להיסגר כמו שצריך. אגב, השמן הזה שדופק אותך בעניין של הצרבת יכול להועיל לך בעניין של השתייה החריפה. אם בן אדם נגיד עכשיו שתה שתייה חריפה והוא מרגיש יותר מדי מסוחרר, שיאכל שומני, גם השמן צף מעל הקיבה, ואז הוא לא נותן לעדים של האלכוהול לעלות למוח, ויורד לו השכרות נובעת כתוצאה מעדים שעולים מהקיבה למוח.
ברגע שאתה סוגר את העדים האלה, אז השכרות יורדת. בכל אופן, על זה סתם במאמר המוסגר. אבל לענייננו, אחרי שהבנו את זה, הכהנים קיבלו את הקיבה כמתנה. זרוע לך יין וקיבה. אבל יש על הקיבה חלב. איזה חלב אסור, איזה חלב מותר. רבי שמואל אומר, תשמע, החלב שעל הקרב, התורה אסרה אותו. אנחנו ממשיכים הלאה לחלב שעל הקיבה, הוא אומר, זה מותר. מה זה קשור? אחרי הקיבה יש את הדקים. דקים זה המעיים שהם יוצאים מהקיבה, גם עליהם יש חלב. רבי עקיבא אוסר את החלב שעל הקיבה, כן? איך? והוא מתיר. איך? הוא מתיר את הדקים בטח. אבל שימו לב. אז בואו נראה. אומרת הגמרא ככה. אז ישמעאל שהיה כהן, הוא היה מסייע את הכהנים, במה? בזה שהוא התיר להם לאכול את החלב. תכף נראה איך זה קשור לנושא שלנו, של בריתי שלום. אז הוא התיר להם לאכול את החלב, עד כאן הכל, שעל הקיבה כמובן. אומרת הגמרא, ולמה אתה אומר שישמעאל, שהוא כהן, הוא כאילו עושה פרוטקציות לכהנים? שואלת הגמרא, ישמעאל, כהנא מסייע, מה זאת אומרת שהוא כהן שמסייע לכהנים? דתניא, כותב ערכו את בני ישראל. רבי ישמעאל אומר, למדנו ברכה לישראל מפי כהנים. הכהנים עצמם לא למדנו. הכהנים מברכים את עם ישראל, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר להם, תברך אותם, יברכך השם וישמרך. מי מברך את הכהנים? הקדוש ברוך הוא, איפה? ואני אברכם. אתה אומר ואני אברכם. יש לנו פה כהן שאומר תירוץ יפה מאוד, אתה כמו רבי ישמעאל. יש פה מחלוקת רבי ישמעאל ורבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר שבשמו את שמי על בני ישראל זה הכהנים, הם שמים את שמי ומברכים את עם ישראל, ואז אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם את הכהנים. נכון? זה שיטת רבי ישמעאל פה בגמרא. איך? הוא יברך את ישראל, זה ישראל. לא. רבי ישמעאל אומר, הם יברכו את ישראל ואני אברך את הכהנים. ואני אברכם. נכון. זה המקור, זה הגמרא פה. עכשיו שימו לב טוב. אומר רבי עקיבא, אומר רבי ישמעאל, למדנו ברכה לישראל מפי כהנים, לכהנים עצמם לא למדנו. כשהוא אומר ואני אברכם, הווה אומר, כהנים מברכים לישראל והקדוש ברוך הוא מברך לכהנים. כך אומר רבי ישמעאל. הכהנים מברכים את עם ישראל והקדוש ברוך הוא מברך את הכהנים. רבי עקיבא חולק. רבי עקיבא אומר לא. ואני אברכם, זה הם ישימו את שמי על בני ישראל ואני אסכים עם הכהנים ויברך את עם ישראל. חס ושולם. אז מה עם הברכה של הכהנים? כתוב ואברך מברכך. ואברך מברכך. הקדוש ברוך הוא מברך את מי שיברך את עם ישראל, לא? אז הם מברכים את עם ישראל, אז ככה הם מבורכים על ידי הקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא אומר, למדנו ברכה לישראל מפי כהנים, מפי גבורה לא למדנו. כשהוא אומר ואני אברכם, הווה אומר כהנים מברכים לישראל והקדוש ברוך הוא מסכים על ידם. ככה אומר רבי עקיבא. ואני אברכם זה שהקדוש ברוך הוא מסכים עם הברכה של הכהנים. אלא רבי עקיבא ברכה לכהנים מנהלה. מאיפה לומד רבי עקיבא ברכה לכהנים? אמר רב נחמן בר יצחק, מי אברך מברכך. מזה שאתה אומר ואברך מברכך. שואלת הגמרא, אז למה מקודם אמרת על רבי ישמעאל שהוא כהן והוא מסייע לכהנים? מה הוא מסייע לכהנים בזה שהוא אומר שאני אברכם זה הקדוש ברוך הוא? ומה היא מסייע כהנא דמוקילה לברכת כהנים במקום ברכה דישראל. הוא אומר שבמה רבי ישמעאל מסייע את הכהנים בזה שהוא מכניס את הברכה של הכהנים ביחד עם הברכה של עם ישראל. רבי עקיבא לוקח את זה ממקום אחר, והברכה מברכך. הוא פה בכל הפסוק של ושמו את שמי, לכאן הוא עוזר לכהנים, מכאן הוא מוכיח ברכה לכהנים. בא חתם סופר ואומר מה הקשר? הגמרא מתחילה עם חלב, עוברת לברכת כהנים, עכשיו היא ממשיכה עוד פעם עם חלב. רבי ישמעאל שאמר משום אבותיי מהי, דתניא, את כל החלב אשר על הקרב,
להביא את החלב שעל גבי דקים, דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר להביא חלב שעל גבי הקיבה. מה הולך כאן? אתה הולך, חוזר, כאילו לכאורה זה נראה לא קשור, זה משתלב שזה אותו אחד, אבל זה לא קשור לכאורה, לא? אז הוא סובר שחלב, רבי ישמעאל סובר שחלב שעל גבי הדקים הוא זה שאסור, כמו החלב שעל הקרב. רבי עקיבא אומר לא, החלב שעל הקיבה הוא זה שאסור כמו החלב שעל הקרב. לא החלב, יש מחלוקת. לכאורה מה ההבדל? שימו לב. דיברנו מקודם שהקיבה בגלל הקנאה של פנחס היא ניתנה מתנה לכהנים, נכון? עכשיו שימו לב לדבר מאוד מעניין. מה הסמל של השלום בעולם? מה הברכה הכי גדולה שאפשר לברך את עם ישראל? השם יברך את עמו בשלום. עושה שלום ממרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו. הכללה הכי גדולה שיש בעולם זה מלחמה. הברכה הכי גדולה שיש בעולם זה שלום. כשיש שלום אז יש פרנסה, אז יש רוגע, יש שלווה, יש הכל. השלום בעצם זה הברכה הגדולה ביותר שיש. לעתיד לבוא, מה יהיה? מה אומרים לך הנביאים? לא יישא גוי אל גוי חרב. וחיטטו את חרבותם לעיתים. עם החרב השתמשו עם זה בשביל לסדר את הדברים בשדה. לחפור פה, לעדור שם. ואת חניתותיהם למזמרות. זאת אומרת, הכל יהפוך לחקלאות. כל הנשקים יהיו לטובת האנושות. לא להחרבת ולהריסת האנושות. כי זה הסמל של השלום. ממילא. הגמרא פה אומרת דבר מאוד מעניין. יש החלב שעל הקיבה, הוא נקרא חלב שעל הקשתית. יש חלב דאקשתא וחלב דאיתרתא. למה? כי הרי אמרנו שאם יש לנו את הקיבה שהיא מקיפה את האמסס, והאמסס הוא כמו כדור, והקיבה היא כמו צינור רחב, לא סימטרי, שכרוך מעליו, כמו, תנסו לדמיין את זה כמו... ארסל. מה? לא יודע, ארסל זה יותר נראה כמו בלון כזה, אבל לא שהוא שפיץ למטה והוא הולך ומתרחב, אליפסה כזה למעלה. וככה הוא מקיף, אבל יש לו צורה של קשת. החלב הזה שעל גבי הקשת, לפי רבי ישמעאל, הוא מותר. החלב שמתחת לקשת, שנמצא בין הקיבה לאמסס, זה דאיתרתא, לפי רבי עקיבא הוא מותר. מה נפקא מינה? שאלתם את עצמכם, הקדוש ברוך הוא אמר, לא יביא יותר מבול לעולם. נשבע הקדוש ברוך הוא שאם חס ושלום צריך להחריב את העולם, לא יביא מבול. איך נראה את זה שלא מביאים מבול? נביא קשת לעולם. הקשת הזאת תגיד לך, אדוני, היה צריך להיחרב העולם, אבל העולם לא נחרב. למה צורה של קשת? ולמה צורה של קשת הפוכה? הרי בעצם כשאתה רואה את הקשת, היא עם הרגליים למטה. קשת נורמלית היא בדיוק הפוך, היא עם החצי עיגול כלפיך. איך אתה יורה בקשת? אתה מחזיק את החצי הכעור מולך, והמיתר הישר נמצא בצד השני. אז כאילו החצים מופנים כלפי הקדוש ברוך הוא? לא, אין פה חצים חס ושלום. כאשר הלוחמים חוזרים מהמלחמה ונגמרה המלחמה, הם הופכים את הקשת להגיד נגמר הסיפור. אין מלחמה. זאת אומרת שקשת שהיא עם הרגליים למטה, זה כלי נשק שהוא לא דרוך. הוא בלי מחסנית, הוא לא בתנועה. אז הקדוש ברוך הוא שולח את הקשת לעולם, לסמל שהוא לא מביא מבול, הוא מביא אותה עם הרגליים למטה כמו קשת הפוכה, להגיד זה סימן של שלום. אין חורבן לעולם. אז זה טוב שיש קשת. אם ככה רוצה זה לא טוב שיש קשת, אבל לפחות זה טוב שזה בא בצורה הזאת, שהקדוש ברוך הוא רוצה לסמל שבמקום חורבן יש שלום. אז הוא מביא לנו שלום. לכן הקשת באה בצורה הפוכה. היא באה עם הרגליים למטה. זה ביור מביא, כל זה ביור של החתם סופר. הוא אומר ככה, איזה חלקים בקורבן אני לא אוכל? איזה חלב אסור לי באכילה? מה המדד? יש לי חלבים שאסור לי לאכול אותם. יש לי חתיכות שונות בגוף של הבהמה שמותר לי לאכול אותם.
מה ההבדל בין זה לזה? פשוט. מה שקרב על גבי המזבח, אסור לי באכילה. מה שלא קרב על גבי המזבח, שהוא לא מיועד למעלה, כמו העלייה וזה, אני יכול לאכול. העלייה זה קרב על גבי המזבח, אני לא יכול לאכול. החלב שעל הקרב, קרב לגבי המזבח, אני לא יכול לאכול. נכון? עכשיו שימו לב, איזה מדהים, תראו איזה גאוני. אם המזבח הוא סמל של שלום, כמו שראינו, והקשת הזאת היא סמל של שלום, נכון? החלב שנמצא עליה, זה בסדר, הוא גם כן סמל של שלום. אז אני יכול לאכול אותו. הוא לא צריך להיקרב על גבי המזבח. אבל שימו לב טוב, אם עכשיו התורה מרחיקה מהמזבח כלי ברזל וכל דבר שיכול להוות עילה למלחמה, אז על אחת כמה וכמה כהן שהוא רתחן או רגזן או איש מחלוקת או קטטה, אז התורה גם תרחיק מהמזבח את החלב הזה, שהוא לא יקרב עליו. ממילא יוצא שהמחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, זה קצת מסובך, אני אנסה לפשט את זה. המחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, האם החלב שנמצא על הקשתית, על החלק העגול של הקיבה מלמעלה, קרב על גבי המזבח או לא, לפי רבי עקיבא זה לא קרב, זה קרב על גבי המזבח וזה אסור באכילה. לפי רבי ישמעאל זה לא קרב על גבי המזבח וזה מותר באכילה. מה נפקא מינה? לפי רבי ישמעאל יוצא שהתורה מרחיקה ממנה את החלב הזה, כי היא לא רוצה אותו על גבי המזבח. אז זה לא טוב. אז זה לא טוב. אז הוא אומר שהתורה מרחיקה. אבל לפי רבי עקיבא רגע, זה נראה... לפי רבי עקיבא התורה לא מתייחסת לזה כאל סמל של מלחמה. אז אם התורה מרחיקה אפילו את מה שנראה לי על גבי הקשת, כמשהו של מלחמה, כמשהו של איש שלום, אז על אחת כמה וכמה להרחיק כהן שהוא איש מלחמה, שהוא איש מדנים. נכון? אז על אחת כמה וכמה להרחיק את פנחס, אם חס ושלום, מה שהוא עושה זה מלחמה. זה לא טוב. אבל בדיוק הפוך. לכן הנני נותן לו את בריתי שלום. הקדוש ברוך הוא נותן את השלום למי? מתנה זרוע לחיים ונקבה. קיבלנו, הכהנים קיבלו בזכות מי? בזכות פנחס. למה? כי הקיבה שלו יצרה שלום. היא לא יצרה מלחמה. אז איך יסתדר רבי ישמעאל עם זה שלא מקריבים את החלב הזה על גבי המזבח והוא מתיר אותו באכילה לכהנים? אז הוא אומר לך, רגע, תקשיב, אני אומר ששמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עצמי מברך את הכהנים בשלום. לפי רבי עקיבא יוצא שזה ברכה של הגויים. מי זה מברכך ואברכם מברכך? למי זה מתייחס? זה מתייחס לאומות העולם. לא שהקדוש ברוך הוא בעצמו ממש מברך אותם. לפי רבי שמואל, שהוא כהנא מסייע לכהנא, יוצא שהוא אומר, אני מברך את עם ישראל בצורה שלמה. אני מברך אותם בצורה ישירה. ולכן, פנחס קידש שם שמיים, הוא יצא מתוך העדה. שוב, אני אקריא לכם את הלשון. הוא אומר ככה, הנה כי כן יש לומר, כי היות הקדוש ברוך הוא שונא חרב ומחלוקת, ואינו חפץ שיקרב על גבי המזבח מה שמורה על המלחמה. על כן החלב שעל היתר לא יקרב, וממילא מותר באכילה. מה שאין כן אותו שעל הקשת שמורה עוד שלום יקרב, וממילא אסור הוא באכילה. ומזה יש ללמוד בקל וחומר שעל כל פנים הכהנים מתברכים בשלום ובמישור. וזה לא כרבי עקיבא שאומר שמתברכים דרך אומות העולם, מי אברך מברכך. אבל אם הכהנים האלה יהיו חס וחלילה בעלי רוגז ושונא שלום, לכן אני אעמיד את הברכה שלהם לא במקום הברכה של ישראל. ולכן, בגלל שהכהנים נהגו יותר בחלב שעל גבי הקיבה, להורות שאינו ראוי להקריב על גבי המזבח מהטעם הנ"ל, ובזה מחזיקים ברכתם במקום ברכת ישראל ועד תשעה פר. שוב, זה קצת, ההקשר הוא קצת קשה, אני אסביר את זה שוב. זה כמו בניין כזה, זה קומה על גבי קומה, אבל בסוף תראו איך שכל הבניין עומד.
אם אני אומר בוא נתחיל מהברכה, ככה יהיה לנו יותר קל להבין את זה. אם אני אומר שהברכה של הכהנים נמצאת ביחד עם הברכה של עם ישראל, ואני אברכם, זה אומר שהקדוש ברוך הוא מברך את הכהנים, זאת אומרת שהם נמצאים ביחד. אין הרחקה בין הכהנים לעם ישראל. אם אני אומר שהברכה של הכהנים מגיעה והברכה מברכך, זאת אומרת שהברכה של הכהנים היא לא נאמרה בכלל במקום שנאמרה הברכה של עם ישראל, נכון? שוב, זה שהישראל מתברכים, זה ושמו את שמי על בני ישראל, וזה שהכהנים מתברכים, זה ממקום אחר. זאת אומרת שהברכה של הכהנים לא נמצאת ביחד עם הברכה של עם ישראל. אם אני אומר שהחלב שעל גבי הקשת, שעל גבי הקיבה נאכל, אז זאת אומרת שהוא מורה על זה שאם אפשר לאכול אותו, הוא לא קרב הוא לא צריך לקרב על גבי המזבח. למה? כי הוא מורה על שלום. זאת אומרת שהכהנים הם מתברכים. מי מקבל את הקיבה עם החלב שעליה? הכהנים. למה? כי זה סמל של שלום. נכון. ואז אתה נותן את זה לכהנים? כן. אז הם סמל של שלום? אז הם יכולים להתברך ביחד עם עם ישראל. נכון. אז אתה יכול לברך אותם ביחד עם עם ישראל. אבל אם הם הפוך מסמל של שלום, אתה לא יכול לברך אותם ביחד עם עם ישראל. צריך להפריד. וצריך לשים את הברכה שלהם במקום אחר. לכן אותו רבי שמואל שאומר שהכהנים יכולים לאכול את החלב שנמצא על גבי הקיבה, בגלל שזה סמל של שלום, הוא גם זה שאומר ואני אברכם, זה הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך את הכהנים עצמם. בדיוק. עכשיו... לפי רבי עקיבא, גם החלב הזה לא נקרא על גבי המזבח? לפי רבי עקיבא? החלב הזה לא נקרא על גבי המזבח? הפוך, הוא נקרא על גבי המזבח, ואסור לכהנים לאכול אותו. אז אם ככה הם לא יכולים לקבל את הקיבה. הוא נקרב, ולכן אסור להם לאכול אותו, בגלל שהוא נקרב. ולכן גם הברכה שלהם היא מגיעה ממקום אחר, היא צריך להפריד. הוא נקרא על גבי המזבח, כהנים לא אוכלים אותו. בדיוק. אז הם לפי לא רבי יכולים- עקיבא הוא נקרא והם לא אוכלים. אז איך הם מקבלים? ולכן. גם עם ישראל לא אוכלים. מה? גם עם ישראל לא אוכלים את זה, אז הם עדיין אותו דבר כמו עם ישראל. ישראל לא יצא. עכשיו שימו לב, אבל... בכלל. אצל עם ישראל עדיין יש סימטריה. אצל עם ישראל יש לפשוט את הספק. עכשיו עוד משהו חשוב להגיד, זה רע לכהן. עוד נקודה חשובה, שחלק מהסיבה שאנחנו נמצאים בשעבוד מלכויות, אומר החתם סופר, החיות של הגויים זה מהחרב. הזוהר הקדוש מביא שהיניקה שלהם זה ממזל מאדים. על חרבך תחיה. זאת אומרת שאם לא יהיה עוד מלחמה, זה לבד הביטול של אומות העולם. כי הקיום שלהם והחיות שלהם והיניקה שלהם זה ממלחמה. בלי מלחמה אין להם סיבת קיום, אין להם חיות. ממילא, הכהנים שהם רתחניים, שהם רגזנים, זה קצת מכניס אותנו לבעיה. ולכן, פה יש מקום לחשוש שפנחס קינה קינת השם, כי הוא עצבני, כי הוא כהן. אז איך אומרים? הוא עבד בעצבים, עבד מהר. וכדי להצילו מזה, שבשביל שלא יגידו שהוא איש קפדן, שהוא כהן עצבני, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לו את בריתו שלום, לומר שהוא איש של שלום ולא קפדן. ואיך ידע את זה? על ידי זה שהוא נתן לו את המתנות של הזרוע לחיי וקיבה, שזה מורה בעצם שפנחס מה שהוא עשה זה קידש את שם השם ברבים. ואיך אני יכול לדעת? שוב, אם בא לפה בן אדם עצבני, והוא מקנה קינת השם צבקות, ואם תשאלו אותי איך הוא היה רתחן, הוא עוד לא היה כהן לפני שהוא קינה קינת השם, אז איך אתה אומר לי שהוא עצבני כי כהנים רתחנים הם? נכון? התשובה היא מאוד פשוטה. יש גנטיקה ויש טייטל ויש תפקיד. בגנטיקה הוא היה כהן. נכון. אז אם רתחן זה עניין פיזי, הוא רתחן, בלי להיות כהן. אבל את המתנה של הכהונה הוא קיבל כתוצאה מהמעשה של הקנאות. אבל עם ישראל היו יכולים להוציא לעז ולהגיד, אתה יודע למה הוא קינה, למה הוא הרג? כי הוא עצבני, כי הם כהנים אלה. אז מה עכשיו הראיה? וזה שהתורה נותנת לו את הזרוע לחיים וקיבה, את הזרוע והלחיים אני מבין. אבל תראו לך כל סמל של שלום, הלחיים זה שהוא יתפלל לעצור את המגפה מעל עם ישראל. ואת הקיבה זה סמל של שלום. כשהקדוש ברוך הוא נותן לו את זה, אז הוא אומר, תדעו לכם שמה שפנחס קינה קינת השם, זה לא מעצבנות. זה לא מעצבים שהוא, יש אנשים עצבניים, שלא נעים להם להתעצבן.
אז הם מחפשים סיבה מוצדקת, ואז הם פורקים את העצבים האמיתיים שלהם. כאילו על הסיבה הזאת. כאילו תופסים טרמפ. וזו הסכנה הכי גדולה בקנאה. בקנאות, אתה יכול, יש לך יצרים של השחתה, של הרס, של יצר הרע, שלא טובים. ואתה יכול להוציא אותם לשם שמיים כביכול, שאתה סך הכל מנקז את הכוחות הרעים שבך, שיש להם הצדקה להתפרץ. זה הכל. אז פה היה חשש שאולי פנחס מנקז את הכוחות הלא טובים שבו, בתירוץ, והוא עצבני בכלל, בתירוץ של קנאות. לכן הקדוש ברוך הוא נותן לו את בריתי שלום, הוא אומר מה שפנחס עשה זה שלום. זה ההפך מחורבן. ולכן מי צריך להיות בתפקיד של כהן? מי שמשכין שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. מי שמשכין שלום גם בין ישראל עצמם. אתה רואה מפה שזה השלום הכי גדול. ולכן הוא קיבל את התפקיד של הכהונה. והוא לא סתם קיבל, לא, ולזרעו עד עולם. מאז נקבע הכהנים של היום הם כהנים בזכות פנחס. למה? הוא זה שיצר את המושג שכהונה זה דבר שעובר בתולדה. מזה שהתורה אמרה לא ולזרעו עד עולם, מאז נפתח השער שכל בן של כהן הוא כהן. אם זה לא היה, מה היה? אתה שואל שאלה טובה. אז שואל נריה, ואם זה לא היה פנחס, אז מה היה, איך היו מתמנים כהנים? לא יודע. אולי היה ידי נביאים? לא יודע. אתה שואל אותי איך היו מתמנים כהנים? בזמן שבית המקדש היה קיים, היה נביא. אז הנביא היה אומר לו, אתה כהן, אתה כהן. מה? רק אהרון היה כהן? היה כהן אחד בעולם? עד עליית פנחס? היה כהן? לא, הבנים שלו. הבנים שלו. אבל התורה הכתירה אותם ככהנים. הבנים של אהרון הכהן לא נהיו כהנים. שזה סך הכל 3 כהנים. אני אביא לך ראייה. אתה שואל מה היה לפני כן. 3 כהנים סך הכל. נדב ואביהו אלעזר ואיתמר נולדו לפני שאהרון הכהן יהיה אהרון הכהן או אחרי? לפני. נולדו לפני. אז זה לא יכול להיות שהם כהנים מולדים. אתה מסכים איתי? התורה... הם לא כהנים כי הם נולדו לכהן. התורה מינתה אותם לכהנים. עד אז כהנים היו במינוי. כולל בניו של אהרון. כמה היה? 5 כהנים? כן, זה מה שהיה. הם היו עושים את כל העבודות. נדב ואביהו נהרגו, נשארו 3. כן? פנחס התחדש שהוא יהיה כהן, ולא רק שהוא יהיה כהן, אלא גם כל זרע זרעו, וכל זרע הכהונה ימשיך עד עצם היום הזה.